היי לכולם וברוכים הבאים, והיום בסרטון החלטתי לדבר על נושא מאוד חשוב שהמון מתאמנות שבאות אליי בתור מאמנת שיש לי סטודיו לאימוני כוח לנשים. אז המון נשים באו אליי ואמרו לי, תשמעי, עברתי ככה וככה סטודיואים וזה פשוט לא התאים לי בגלל א', ב', ג', ד'. אז בסרטון של היום אני אתן לכם את הטיפים לאיך לבחור את הסטודיו כושר הכי מתאים לכם. ובשביל שאנחנו נתחיל לפרק את זה בצורה נכונה, אז קודם כל אנחנו נפרק את זה לפי 5 נקודות החשובות ביותר למה אנחנו צריכים לבדוק עם עצמנו לפני שאנחנו נרשמים לסטודיו לאימונים, ו5 נקודות חשובות ביותר למה הסטודיו אמור להכיל בשביל שהוא יהיה הכי מושלם בשבילכם. אז בואו נתחיל. אז הנקודה הראשונה שאנחנו רוצים לדעת זה להבין מהי הנקודת ההתחלה שלי. קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים להתאמן, אנחנו צריכים בכלל להבין מה נקודת המוצא שלנו. האם אנחנו התאמנו לפני? בואי נשאל את עצמנו, האם יש לנו איזשהו ניסיון קודם באימונים? יצאנו להתאמן בחדר כושר בעבר, בסטודיו, אולי אימונים ביתיים? אנחנו צריכים לדעת באמת אם יש לנו איזושהי נקודת התחלה, או שאנחנו מגיעים באמת מאפס. זה גם משהו חשוב, כי זה מה שאנחנו אחר כך נרצה להעביר את המידע הזה למאמן, כדי שאנחנו נוכל באמת לדעת איך לכוון את עצמנו ואיך אנחנו מתחילים משם. אז זה הדבר הראשון שאנחנו רוצים לדעת, שזה גם מאוד קריטי. לדוגמה, אם יש לנו איזשהם פציעות עבר, יש אנשים שמגיעים התחלה לאימונים ויש להם פציעות כמו פריצות דיסק, שברי מאמץ, בעיות ברכיים, זה יכול להיות 1001 סיבות שונות. אבל אנחנו חייבים לדעת גם את הרקע שלנו, גם מבחינת ניסיון וגם רקע בריאותי, כדי שאנחנו נוכל לדעת איך להתקדם משם. זה באמת הבסיס בשביל לדעת איך אנחנו מתקדמים מפה. הדבר השני זה להבין מה המטרה שלי. אז לכל אחד, לכל בן אדם, יש מטרה אחרת. יהיו אנשים שהמטרה שלהם תהיה לרדת במשקל, יהיה להם אולי איזשהו יעד מסוים לקראת החתונה, לקראת הברית, לקראת הקיץ. הם ירצו לרדת במשקל והמטרה שלהם תהיה יותר ויזואלית. בשביל אנשים כאלה גם חשוב להבין שיש פה גם את העניין של התזונה. אז אם אתם מחפשים סטודיו לאימונים, כשהמטרה שלכם היא רק ירידה במשקל, אז חייבים להבין שהסטודיו לא יוכל להביא אתכם למטרה הזאת בלי לשלב עם זה איזושהי שגרת תזונה, או על ידי ליווי תזונתי, או על ידי מאמן מוסמך שיש לו אופציה לבניית תפריטים, והוא למד את זה. אם אתם באנשים שיותר מחפשים להתחזק, לחזק את השרירים, לפתח מסת שריר, יש אנשים שגם רוצים להגדיל את המסת שריר שלהם בגוף, לבנות מראה יותר בנוי, אז פה דווקא כן נכנס הפן של הסטודיו. כשאנחנו מחפשים באמת משהו שמתאים למטרות שלנו, אנחנו חייבים גם להבין מה סגנון האימונים שהסטודיו הזה מציע. כי אם המטרה שלי עכשיו זה לעלות במסת שריר, ולהתחתב ולהשיג קוביות או ישבן יותר חטוב או זרועות יותר חטובות, אז זה יהיה מאוד בעייתי למצוא את זה בסטודיו שמעביר אימונים שהם יותר אירוביים. אנחנו בעצם נחפש סטודיו שהוא עובד על אימוני כוח, על הרמת משקלים, וככה גם ההפך. אם המטרה שלנו באמת זה לעבוד יותר על סיבולת לב ריאה ולחזק את שרירי הלב, אז אנחנו נחפש דווקא סטודיואים, או לאו דווקא סטודיואים, אולי גם קבוצות ריצה, אופניים, דברים כאלה, זומבה, ספינינג, כל מיני דברים שבאמת עובדים על סיבולת לב ריאה ועובדים לנו הרבה על דופק. אז באמת חשוב להבין מה המטרה, ככה שנוכל באמת להתכוונן ולא להגיע סתם לסטודיו שלא יענה על המטרות שלנו. הדבר השלישי זה כסף. אנחנו חייבים להבין מה התקציב שלנו, כמה אנחנו מוכנים להשקיע מהכסף שיוצא לנו מהכיס בשביל להכניס את הכושר לסוג של שגרה, כי אנחנו בסוף רוצים גם להתמיד לאורך זמן. אז אנחנו חייבים להבין מה התקציב שלנו. יכול להיות שאם התקציב שלנו לא גבוה מדי, אולי אימונים בחדר כושר או איזשהו מנוי ביחד עם איזושהי בניית תוכנית מותאמת אישית, זה משהו שיהיה יותר מתאים. או שאם אנשים באמת מוכנים להשקיע בבריאות שלהם, בנראות שלהם, אז הם יוכלו להשקיע 300, 400, 500, תלוי כמה הסטודיו הזה לוקח ולאיזה מנוי. וגם חשוב להבין שאם יש לנו איזשהם שאיפות או מטרות מאוד ספציפיות ואנחנו רוצים לדוגמה לקחת מאמן אישי, אז חייב לקחת בחשבון שככל שהליווי יותר אישי, המחיר יותר יקר. ואנחנו חייבים לראות אם אנחנו מצליחים להתמיד ולהשקיע את הסכום הזה לאורך זמן. ואם אנחנו רואים שזה יקר מדי, אנחנו נפרוש מאוד מהר וזה גורם לתסכול. בסוף לא יביאו אותנו למטרות שלנו ואנחנו רוצים להימנע מזה, אז דבר שלישי זה באמת לבדוק מה התקציב שלנו. דבר רביעי ולפני האחרון,
זה לדעת מה הזמינות שלנו בשבוע. יש אנשים שהם עובדים משמרות בוקר, יש אנשים שהם עובדים בלילות, יש אנשים שלא עובדים בכלל. אז אנחנו חייבים להבין מה הזמינות שלנו ומתי אנחנו יכולים להכניס את האימונים האלה. כשאנחנו מתקבלים לדוגמה על איזשהו רצון של להכניס 2 או 3 אימונים בשבוע או פעם אחת, תלוי מה המטרות עוד פעם, אבל כשאנחנו רוצים לדוגמה להכניס 2 באימון בשבוע, אנחנו רוצים לדעת שאנחנו באמת זמינים לזה. אז לפני שאנחנו עוד רצים להירשם לסטודיו וסתם לזרוק את הכסף שלנו לפני, אנחנו חייבים לדעת אם אנחנו בכלל נוכל להתמיד ולהגיע באימונים. אז המלצה שלי הכי טובה זה למצוא ימים ושעות קבועות, להתאים את זה ביחד עם הלימודים, עם העבודה, עם הילדים, עם המשפחה, עם הבן זוג, כל דבר שיגרום לך באמת להתמיד ולראות אם הסטודיו שאתם רוצים להירשם עליו יכול לאפשר לכם את השעות האלה, כי יכול להיות שבשעות שאתם תוכלו, הסטודיו לא יפעל, ואז יהיה פה המון תסכול ואנחנו לא נצליח לעשות פה שום דבר. דבר חמישי זה להבין לאיזה סגנון אימונים אנחנו מתחברים. כל בן אדם הוא שונה ולכל אחד יש אימון שיתאים לו יותר. יהיו אנשים שיתחברו יותר לאימוני קרוספיט ויש אנשים שיתחברו יותר לאימוני קבוצה עם תחנות ויש כאלה שיתחברו יותר לסגנון של אימון בחדר כושר שהוא יותר רגוע, יותר צ'יל. אז אנחנו חייבים להבין איזה סגנון אימונים אנחנו מתחברים מהסיבה המאוד פשוטה. אם אנחנו נתחיל להכניס את השגרה של האימונים שאנחנו לא אוהבים, שאנחנו לא באים בכיף, שאנחנו אפילו די סובלים כשאנחנו מגיעים לאימונים האלה, אנחנו בסוף לא נתמיד, אנחנו נפסיק מאוד מהר, זה יגרום לתסכול, אנחנו לא נשיג את התוצאות שאנחנו רוצים, ואנחנו נפרוש פשוט מהאימונים, זה גם ישאיר לנו טעם מר, ואצל רוב האנשים גם יהיה אחר כך מאוד קשה לנסות דברים חדשים ולהשתלב, כי כבר משהו פסיכולוגית שם מתערער. להתחיל ולנסות, אפילו לבחון כמה מקומות זה בסדר, לראות איזה אווירה יותר מתאימה לנו, לראות איזה סגנון אימונים יותר מתאים לנו, שתואם גם למטרות שלנו בסופו של דבר, ואז להחליט. אז אני חוזרת, אנחנו חייבים להבין באמת את 5 השלבים האלה. אנחנו חייבים להבין מה נקודת ההתחלה שלנו, מה המטרה שלנו, מה הזמינות שלנו, כמה אנחנו מוכנים להשקיע, ובסופו של דבר לאיזה אימונים אנחנו יותר מתחברים, ושם אנחנו יכולים באמת להתחיל לבדוק באמת מה הסטודיו המושלם. אנחנו עוברים לחלק של 5 הנקודות הכי חשובות, בשביל שהסטודיו יהיה הכי מושלם עבורכם, ושתבחרו אותו באמת בפינצטה, ושתוכלו להתמיד וליהנות לאורך זמן. אז הדבר הראשון, אנחנו חייבים שהמאמן יכיר את ההיסטוריה של האימונים, שיכיר את ההיסטוריה של הפציעות, של המצב הבריאותי שלכם כשאתם מגיעים למקום. אם הגעתם לסטודיו והמאמן אפילו לא שאל לשלומכם מה הניסיון שלכם, האם התאמנתם בעבר, מה המשקלים שאתם מרימים, האם יש איזשהם פציעות קודמות, אם אין שום התעניינות מהצד השני, זה אמור להדליק לכם נורת אזהרה מאוד גדולה, מהבהבת אפילו, וההמלצה שלי זה לא להמשיך במקום כזה, כי מאחר ואתם מגיעים, וזה לא משנה אם זה אימוני קבוצה, אם זה אימונים אישיים, אתם חייבים שיראו אתכם, אתם חייבים שיתייחסו עליכם, כי בסוף אימונים זה לא רק בשביל הנראות שלכם ובשביל הפן, זה גם בשביל הבריאות שלכם. ובגלל זה חייב להתאים לכם את הכל גם לפי רמה, גם לפי פציעה וגם לפי מטרה. הדבר השני שאנחנו רוצים זה שיהיה לנו קשר טוב עם המאמן. בסופו של דבר אנחנו מגיעים ואנחנו נמצאים בתקשורת מול אנשים. אז כשהווייב ביחד עם המאמן החדש לא הולך לכם טוב, מכל מיני סיבות, זה יכול להיות פשוט חיבור לא טוב, זה יכול להיות אולי שפה שונה, אולי אנחנו לא מבינים אחד את השני. אז כשדבר כזה קורה, זה גם סוג של סימן אזהרה שיגרום לכם בסוף לפרוש מהאימונים. כי אנחנו רוצים להגיע למקום שאנחנו מרגישים בו בנוח, שאנחנו מרגישים שאנחנו יכולים לתקשר טוב, ושאנחנו מרגישים שרואים אותנו ושיש לנו חיבור טוב בסוף, כי אנחנו בני אדם. הדבר השלישי זה אם אנחנו מגיעים לאימוני קבוצה, אז אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו בקבוצה תומכת ומפרגנת. אין שום סיבה שאתם תגיעו, לא משנה מה המצב שלכם, אם אתם רק מתחילים, אתם מתקדמים, ואתם מרגישים שזורקים לכם הערות, שעושים לכם תחרות עם הצד השני, שאתם מרגישים כל פעם באיזשהו סוג של מרדף, או אי נוחות אפילו. זה משהו שהוא מאוד אינסטינקט, ואנחנו נרגיש אם משהו לא בסדר. אם אתם מגיעים לאימוני קבוצה, אז שהקבוצה תהיה מפרגנת, שתהיה תמיכה, שיהיה הרגשה באמת חברית ונחמדה במקום, כדי שתוכלו באמת להרגיש הכי בנוח ולהתקדם ולהשתפר ולהרגיש טוב עם עצמכם. ואם אתם מגיעים לאימון אישי עם מאמן, אז אנחנו חייבים שהמאמן יפרגן, שהמאמן יעיר הערות בונות
ולא יוריד אתכם, לא ייתן ביקורת, לא על המראה ולא על דברים אחרים, על מה שאתם אוכלים, או כל מה שלא ביקשתם שהוא יעשה, והוא מאיר לכם בצורה שהיא לא נעימה לכם, זה גם סימן אדום, ואנחנו לא רוצים להתקרב לדבר הזה בכלל, ולהימנע מזה כמה שיותר, כי זה פשוט מערכת יחסים לא בריאה בין המאמן והמתאמן, או בין קבוצה לבין מתאמן או מתאמנת חדשה. הדבר הרביעי, זה חשוב שבסטודיו שאתם מגיעים, יהיה מעקב אחרי משקלי עבודה. עכשיו, מה הכוונה? כשאנחנו מתחילים להתאמן ואנחנו רוצים בעצם להתקדם, ואנחנו רוצים לדעת שיש איזשהו עומס פרוגרסיבי למשך זמן מסוים. אז ברגע שאנחנו מגיעים לסטודיו, והמאמן לא יודע כמה אתם מרימים בתרגיל הזה או בתרגיל הזה, עכשיו זה לא טוב, כי אם המאמן או מאמנת כל פעם זורקים לכם משקלי עבודה שונים וממציאים לכם תרגילים מהראש ואין שום תוכנית עבודה מסודרת, זה פשוט חרבו דרבו של אימון. זה אימוני אווירה שפשוט מנסים להכניס אתכם למקום שהוא לא יקדם אתכם לשום דבר. כי אם אתם יכולים עכשיו להרים X משקל ומביאים לכם Y, אנחנו יכולים או לא להתקדם כי המשקל הזה יהיה קטן מדי בשבילנו ולא ייגרר לנו את השריר כמו שצריך, או שזה יהיה משקל גדול מדי, ואז אנחנו בעצם ניפצע ואנחנו נפסיק להתאמן, וזה לא כיף להיפצע, זה עוצר אותנו, זה פשוט מדכא, וזה גם באמת מונע מאיתנו להתקדם הלאה באימונים. והדבר החמישי והאחרון זה זמינות ופניות רגשית למתאמן. כשהמתאמן רוצה באמת לבוא ולפנות למאמן ולשאול שאלות לגבי משהו שהוא לא הבין, משהו שלא ברור לו, כאב שהוא חווה במהלך האימון והוא רוצה לדעת איך אנחנו מתמודדים עם זה ואיך אפשר לתקן את הדבר הזה, המאמן חייב להיות תמיד זמין ופתוח לענות על כל שאלה, וגם אם הוא לא יודע את התשובה, זה בסדר אם הוא יגיד לכם, אני לא יודע, בואו נברר, בואו נבדוק את זה, אבל העיקר שתהיה פה זמינות ופניות לכל מתאמן. כי כשאתם מגיעים ואתם משלמים על סטודיו, על מאמן אישי, על חדר כושר, לא משנה מה, אנחנו רוצים בסוף שיראו אותנו, שיקשיבו לנו, ושגם יפתרו לנו את הבעיות, כי בסוף אנחנו משלמים על השירות הזה. אז גם פה, אני מזכירה, אנחנו חייבים שיהיה לנו מאמן שיכיר את ההיסטוריה של האימונים ושל כל הטכניקה והפציעות הקודמות שלנו. אנחנו חייבים שיהיה לנו קשר טוב וחיבור אישי עם הבן אדם, כי אנחנו בסוף מתאמנים עם אנשים. שתהיה קבוצה תומכת, שיהיה מאמן תומך ושיפרגנו ושלא יורידו אותנו עם ביקורת שלילית. אנחנו רוצים שיהיה לנו מעקב אחרי התקדמות גם במשקלים, גם בטכניקה, ושאנחנו נהיה כל הזמן במגמת התקדמות עולה. ואחרון חביב, מה שאמרתי, זה פניות וזמינות לכל מתאמן, לכל שאלה שיש לו, בשביל שאנחנו נרגיש הכי בנוח ובטוחים במקום שלנו. וזהו זה. אז אלה 5 הנקודות, גם לפה וגם לכאן, מה שאנחנו צריכים לדעת על עצמנו לפני שאנחנו פונים לסטודיו, ומה 5 נקודות של הסטודיו שיהפוך אותו באמת למושלם ביותר עבורכם. אני מקווה מאוד שעזרתי. לכל שאלות אתם מוזמנים תמיד לפנות אליי בפרטי, ואני תמיד ממליצה להירשם כמנוי ולא לפספס תכנים מעולים שיעלו פה בכל שבוע. אז המון בהצלחה לכם, נשיקות.